יתברך שמו של מלך ומלכי המלכים הקדוש ברוך הוא יברך כל בעלי הברכה השנתית שהפצת המעיינות יזכו לערות ימים שנים טובות נעימות וסוף השמחות שפע וברכה וכן ירצה ונאמר אמן. השיעור היומי תפשין ממתת, אנחנו בחוברת ממזיין עמוד 54. מעלת המקבל עליו עוד תורה, אומר רבה הרב עליו השלום רבי יורם מיכאל, זכותו יגן עלינו. בתכלית העבודה בשבירת חומריות הגוף הנקראת יגיעת בשר, היא כדי שלך שליח הגוף על אור הנפש. אולי כפתיחה והקדמה לדברים. בספר התניה מביא פרק למדבט, בלב התניה, שיש שתי סוגים של בני אדם. יש כאלו שזכו שנפשם עיקר וגופם תפל. מושגים שכדאי לזכור אותם. נפשם עיקר, כלומר מי העיקר? נפש. בשפה יותר פשוטה נשמה שלהם. כלומר הרוחניות יותר גבוהה, והואיל וככה גם היא שולטת על הגשמיות. אז גם הגשמיות שלהם, קרי גוף וחיי הגוף ופרנסה ואישה וילדים ואוכל ושינה וכל מה שקשור לגשמיות נשלט תחת הערת הנשמה. ויש כאלו שגופם עיקר ונפשם תפלה, כמו רוב העולם, שהם חיים את הגוף, כל זו קטנה בגוף יכול לשבש מערכות, טיפה לא מרגיש טוב אז מיד מושבתים, מיד הכל נעצר. למה? כי הגוף הוא העיקר. אז תמיד יצטרך להיות עם קרמים וכל מיני מסכות וכל מיני, לבין שהגוף הוא מזוודה. לפני הרבה שנים נסעתי באוטו של איזה יהודי יקר, סיירתי לאיזה מקום, אז נפל משהו ברצפה, התכופפתי להרים באוטו. אמרו לי, למה אתה מתכופף? אמרתי לו, מה זה למה? נפל ברצפה. אמרו לי, כולה פח וברגים, אה? אז אני כן התכופפתי ורמתי, אבל תראו תפיסת העולם של בן אדם, אתה צריך לשרת אותו, זה פח וברגים, כאילו גם אם זה אותו יותר קצת מתקדם זה פח וברגים אחרי הכל. את המילים האלו אהבתי אותם, התיישבו לי טוב בלב. כלומר יש אלו שזכו שגופם תפל לנשמה, זה נקרא בספרים הגוף עבד לנשמה. הגוף עבד לנשמה. וזה מעלה גדולה. שהגוף נהיה עבד לנשמה, יש כמה בהיסטוריה שמצאנו שהם על ידי זה הפכו את הטבע שלהם. דוגמה. אצל משה רבנו מצאנו הרבה יותר מתקדם. משה רבנו כתוב במדרש, מדרש רבה, שהגיע השעה שלו להיפטר מן העולם, אז הקדוש ברוך הוא היה מנסה בכל מיני שיטות למשוך אותו. והנשמה לא רצתה לצאת. אמרה הנשמה לקדוש ברוך הוא, ריבונו של העולם, אפילו בימי קדם מלאכים, קדושים משרתי העליון ירדו למטה, גם הם עשו בעיות, אלוהים יתבן את האדם, כי טובות הנה ויקחו להם כל אשר בחרו. מפלצו נפילים, עוג וסיחון מאותם בעיות. אבל זה מיום ששמת אותי בתוכו, לא חתם העולם, לא פספס. אומר רבא הקדוש רבי יורם מיכאל זכות להגן עלינו, שמשה רבנו זה הדוגמה, לאדם שהפך את הגוף להיות קדוש כמו הנשמה. אז נכון שאצל כל אדם הגוף מהווה מסך מבדיל. והואיל והגוף חומרי, ויש חומריות טבעית של האדם, חוץ מאשר תאוות שהם עובר, על עצם קודם כל היסוד של הגוף שזה חומר, מהווה מסך מבדיל לנשמה. אבל אם באמת הנשמה הייתה באמת באמת מהירה ושולטת, אז לא היה נמנע מאדם להשיג שום השגה רוחנית. למשל דוגמה, היום אדם, תשע ואדם, מתי היית גלגול קודם בעולם?
מי היית בפעם הקודמת? מי היית אשתך? מה היו מעשיך? אף אחד ידע לענות לך על זה. גם לא אחד למיליון. אולי אחד לעשר מיליון, חמש מיליון. שצדיקים ובחרים שיודעים להיכנס לשם. לגלל כן, הייתי לפני 400 שנה וקראו לי ככה, והייתי בפלונית ולראייתי קראו ככה וככה וככה. אלו ואלו היו מעשי, ועל מה חזרת בגלגול? על הדבר הזה וזה, והעבודה שלך בעולם היא, 1, 2, 3. למה לא כל אדם זה נסתם? וכן, כאן הרבות. הראייה הטבעית שבן אדם, היא ראייה מצומצמת. למה? כי באופן כללי הגוף שלט. אבל יהודי קדוש, שמתחיל לנווט את החומר, הוא מתחיל לקבוע את הקצב של החומר. הוא מגיע למצב שלאט לאט הגוף מזדכך, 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 מתקדש, מתקדש ומתקדש, והגוף נהיה עבד לנשמה. כלומר, הגוף נהיה כלי שרת, לשרת את הנשמה. ואז יש שלמות גדולה. כי בלי גוף אי אפשר לקיים מצוות. אתה יכול לקיים תפילין בלי גוף, ציצית בלי גוף, מצוות עשה של פירה ורבייה בלי גוף. וכן זה, אתה חייב את הגוף. אז אם כזה, הגוף כזה חשוב, אז בואו נוציא את כל המתים מהקבר, יש להם גוף, לא? גוף בלי נשמה אין בתועלת. אז נשמה בלי גוף אין בתועלת. גוף בלי נשמה אין בתועלת. שלמות מה זה? רק עבוד גוף ונשמה. אז כמו שנשמה, כמו שגוף צריך תנאי קיום, צריך אכילה ושתייה ושינה ואישה ופרנסה וילדים ומשפחה ומקלחת וכל מיני צרכים של הגוף, ככה נשמה צריכה את הצרכים שלה. וזה השורש, למה הרבה מאוד אנשים בעולם, באוכלוסייה, ביקום, הם הולכים עם הרגשה של ריקנות פנימית. ומנסים למרות את הריקנות, אולי בטיסות מקצה לקצה בעולם, אולי בטיולים, אולי במסעדות, אולי בכל מיני אתגרים, והם לא מצליחים. כל מה שהם עושים הם לא מצליחים. למה? מה חסר להם? מה חסר להם? למה הלב שלו לא שמח? אם באמת, באמת, נגיד הכסף זה העיקר שלו, יש לו שם 100 מיליון דולר, מה מונע ממנו להיות שמח? גם יהיו לו טריליארד, זה לא מספר. חסר מזון הנשמה. שנותנים מזון הנשמה היא שמחה. אדם כל היום לא אכל היה בצום, פתאום אכל ארוחה טובה, מה קורה? נפש מתיישבת, נהיה שמח, נכון? זמן הכי יפה של תינוק מתי? אחרי אוכל. למה הוא שבע? הוא שמח. הוא מחייך, הוא יושב, אותו דבר. אותו דבר בדיוק. אותו דבר בדיוק. עכשיו בוא ניקח את הכלים האלו וניכנס. אז נסכם. יש לנו את המדרגה של אלו שעושים נפשם עיקר וגוף המטפל, שהם יכולים בשלב מסוים, אם עובדים נכון, באופן נכון, מתקדמים, הם יכולים להגיע למדרגות נשגבות ביותר, עד ראייה ועד כניסה בכל מיני מקומות נפלאים, ורוב העולם שעושים גופם עיקר ונפשם תפל, אחרי כל שינוי קטן או דבר קטן בגוף, מיד מזעזע אותם, איזה חולשה בעבודה, אולי הפרנסה, אולי משהו טיפה, מתרפרף מיד, כל העולם משתבש להם. למה? בגלל שגופם עיקר. ודבר נוסף שפתחנו, שמפתח של יהודי, זה לדעת לעשות איזון בין גוף לנשמה. גוף צריך אכילה ושתייה ושינה, נשמה צריכה אכילה ושתייה ושינה. אבל מה? אכילה ושתייה של נשמה זה לא אכילה ושתייה של ירקות וגבינה ועוף ודגים, אלא אכילה ושתייה של נשמה זה לימוד תורה ותפילה ומצוות וצדקות וחסדים. אז זה המענה שלה. אז כשאדם נותן חלק לנשמה, הוא נהיה אדם שמח. לכן עצם המהות של התורה שהיא משמחת. כשאני הייתי נער, צעיר,
אז היה יהודי שהיה מאוד קשור באבא, זכרונו לברכה. הוא היה סוחר גדול בתל אביב. אז בשנים ההם, אבא עליו השלום היה, לפני שהוא יצא לעם, היה מוסר שיעור בישיבה, והיה במסגרת של הבעלי הבתים, היינו מתחילים מלחה בשעה 4, ערבית ב-9, אחרי צהריים כל יום כך היה. 4 מלחה, 9 ערבית, ביניהם רצף היה לימוד. היינו עושים חומש רשי כל יום, 4:25 עד 4:5. 4:5 עשינו פרק נביאים, 5:15 עשינו דף גמרא, 6:15 הלכה, טור בית יוסף, שולחן ערוך, עד 6:15 עד 7:30. 7:30 עד 8:45 עשינו זוהר, אבל זוהר עם הסולם, לקח 10 שנים כל הסולם, זה מה שהיה נפוץ אז. 8:45 כל ספרי היראה, כל ספרי המוסר, עד 9:00 ערבית, ככה היה 5 שעות של תורה. 5 שעות של קודש, ככה היה משך הרבה שנים. בשיעור היה חלקים חלקים לפי העניין, והיה הסוחר הזה, מגיע לפחות פעמיים בשבוע, מגיע באמצע השיעור. והיה יושב איתנו עד 9:00. מגיע ב-5, ב-6, פעם ב-7. כל פעם שהיה מגיע עם הרב, שהוא עבר יום קשה, אותו יום בעבודה, אז הוא בא לשמוח. היה יושב בשיעור, זה היה ממש בלט אצלו. היה יושב שעה, שעתיים, שלוש, צוחק, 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 שמח, איזה קוסטה, ונוסע חזרה הביתה. הוא היה עולה המחזיק הראשי אז של הישיבה, אז בדיוק אבא בנה את הישיבה. והיה פילי פלאות, היה כל הזמן ניסים ונפלאות. זה ממש בלט, בלט אצל יהודי היקר הזה. איך השמחה הזאת הייתה ממש בוהקת בו. אי אפשר לתאר לאיפה זה מגיע. כי המהות של תורה שמשמחת. עכשיו, ככל שאדם יותר מזדכך מהחומר, ככל שיהודי יותר מתחיל להרגיל את עצמו לשלוט על החומר, הוא יגיע למקום יותר, יותר נקי וטהור. עכשיו, בואו נתחיל לראות את הדברים. תעקבו איתי בפנים שיש לו את החוברת שלנו, יעקב איתי. ותראה לי את העבודה בשבירת חומריות הגוף. אז מה זה שבירת חומריות הגוף? אני נקראתי הגיעת בשר, מה העבודה? אז הרבי הריאץ כותב שהשלב ראשון, קודם כל להסביר לגוף שיש לו בעל הבית. שהוא לא עושה מה שבא לו, אלא לקבוע לו מסגרת. לקבוע לו מסגרת. קודם כל לקבוע לו. בא לו לאכול? אולי אתה לא צריך עכשיו, מי אמר? אם כן, אז כן, אם לא, למה? אז למה כן? ואם לא, אז למה? אם כן, אז למה לא? קודם כל לקבוע לו מסגרת. בסדר. זה נקרא הגיעת בשר. כדי שלא יחשיך הגוף על אור הנפש. עכשיו תראו איזה לשון יפה. לגוף יש הרבה תאוות. וכל תאווה יוצרת מחיצה שמקשה לאדם בעבודת השם. הדבר דומה לחלון ששמת עליו הרבה וילונות. ברור שכל וילון יותר מפעיל את החדר. אבל אם תסיר את הוילונות והחלון יהיה פתוח, ייכנס המון המון אור. וכך זה בנפש האדם. שרצונות הגוף לגשמיות מסתירים מאפילים על אור הנפש. לכן ככל שאדם מסיר יותר מחיצות של תאוות גשמיות, הוא יותר שולט על הנפש האלוקית, והנפש האלוקית יותר מנווטת, אז כך האור האלוקי של הנפש יותר מתגלה אצלו. יפה, נכון? מתלבש. אז שימו לב, ההשגה העליונה היא לא נמצאת שם, איפה היא נמצאת? כאן, בפנים. אז למה אחד זכה שנפתח, אחד לא נפתח? כמה וילונות יש? לפני הרבה שנים, אולי 30 שנה, אני זוכר שאבא אמר לנו בשולחן שבת משהו מאוד מעניין. אבא אמר שכל יהודי, כך הוא ראה בספרי קבלה, שכל יהודי נולד עם 50 מחיצות שמבדילות בינו לבין השכינה. העבודה של יהודי בעולם זה לסלק את המחיצות. כל פעם שאתם שובר עוד מידות, עוד תאוות רעות, מנצח, עוד צדקות, עוד חסדים, עוד מזוות, הוא מוריד עוד מסך ועוד מסך ועוד מסך, עד
שנהיה ממש משה רבנו, הכוח שלו היה שהוא קיל 49 מסכים, נשאר כמו מסך אחרון זכוכית דקה מן הדקה. לכן תראו, הרמב״ם כתב משה רבנו הנבואה שלו נקראת אספקלריה המהירה. מה זה אספקלריה המהירה? כמו חלון, יש לך חלון שקוף, אתה רואה כל מה שקורה בחוץ, אבל יש כאלו חלונות אטומים כמו הלבנים של זכוכית כאלו שעושים בכניסה לכל מיני וילות, זה מאוד אהב, אתה לא יכול לראות כלום מסביב, או חלבי. עכשיו תעשה כמה שכבות של זכוכית חלבי, בחיים לא תראה, מכיר? אבל תסיר את זה ויום אלוהים יהיה יופי.